שכונת נחלאות בירושלים בתקופת הצנע הייתה שכונה יוצאת דופן. תושבי השכונה חיו בעוני ובצמצום בלתי נתפס, ועם זאת, עם שמחה והתעלות נפש בלתי נתפסת. אתה יודע, היא באה לפתוח לי. איך את ידעת שאני פה, תגידי לי. היא שמעת את הקול שלי, אבל פעם הדלתות האלה לא היו. הבית הזה לא היה נעול. כאן אף שכן לא נעל בית. אף פעם, הכל, נכנסנו, יצאנו חופשי. וכשאתה, מישהו רצה ללכת לשוק או משהו, אז הוא אומר, ג'רטנה, אני רואה עצור, בדק אישי, אתה רוצה משהו שאני אביא? לא, ואם את צריכה משהו, את יודעת איפה יש, והיית עוזב את הבית והולכת. רוב התושבים היו יוצאי עדות המזרח, חלקם עלו לארץ לפני קום המדינה. הם שמרו על המסורות והמנהגים מהארצות שבאו, ואימצו מנהגים מהתמהיל המקומי. פה היה תנור האפייה. תנור אפייה שכונתי, נשים היו מביאות את הסירים לבעל המאפייה ביום שישי לפני כניסת שבת, להכין את התבשילים על גבי גחלים לוחשות. עכשיו, כולם נתנו חמים בתנור, היו בערך איזה 100 סירים שם, לך תדע איזה שלך, אז היינו מסמנים אותם, כן? בהם סרט אדום וזה, ואם מישהו באמת הביא עוד סרט אדום, עכשיו כולם גמרו להתפלל בשעה 11, אז רצו מהר לתנור, לקחת את החמים. וזה שלי האדום, כן. אז עד שהוא בא הביתה, פותח, זה לא שלו, זה של מישהו אחר. אבל אפשר לחזור להחזיר את זה, כי כבר כולם לקחו את הסירים. אז החלות מה שאחרים בשלו. הם נפגשים אחרי שלא ראו אחד את השני 50 שנה. ובין רגע הכל חוזר אחורה, ממש כמו פעם. כשהייתי ילד, אבא היה מספר לי סיפורים על השכונה הזו, ואני הייתי בולע אותם בתאווה. מי אתה גר בחצר הזו? לא, אגלם שם. אגאי פה. אגאי שם. אגאי פה. אני אחזיר אותם. בוא הייתה, הזיג'ית הזו עליך. אני רגלת. אני רגלת, מרגול. מרגול. מרגול, המרגלת. אישה מבוגרת. היא עבדה עם הבריטים. והלשילה עלינו. היא לא הייתה מרגלת, אלא פשוט היא הייתה דוברת אנגלית, והיא דיברה עם האנגלים בשפתם, וכל פעם רצו אחריה, וקראו לחווה המרגלת, ובסך הכל היא הייתה אישה טובה. אנחנו קראו למרגלת. מרגלת. מרגול המרגלת. איך היינו פחדים. לכל משפחה היה תפקיד, החלבן, הרופא, הפייטן, הסנדלר, הכל היה נורא פשוט. פה הייתה גרה טוטי, אישה שהייתה רופאת אליל בשכונה, היו מגיעים אליה כל מיני אנשים עם כל מיני מחלות, עם כל מיני שברים, הייתה מודקת את היד, את השבר, מורחת ביצה, שמה בנדש והיא תלך לעבודה. זאת אישה שכל התחלואים שלנו הלכנו אליה. היינו באים לטוטי, וטוטי הייתה הרופאה שלנו. וזה היה עובד. זו אישה שהייתה כמו אימא שלי. יום אחד בא אני, הייתי כמו הילד שלה, אני בא אומר לה, טוטי, נכנס לסורה על העין, מה עושים? אני לא יכול להוציא אותה. היא הצמידה אותי בצורה כזאת, לקיר, ככה עם הגוף שלה, והכניסה את הלשון. את הלשון, והתחיל עם הלשון פה, להוציא דבר כזה, ואז הסורה נעלמה. לפעמים אני חושב, זה בסך הכל דור אחד לפניי, זה לא יכול להיות. אבא שלי אומר, כשאין לך, אתה מתחיל לאלתר. מדינה צעירה, מדינה של מאגרים שמאלתרים בכדי לשרוד. כל השמחה וכל החוויות שהיו, זה היה פה. מה שהיה פה, זה הייתה אהבה אחת לשני. ג'רטנה, בוקר טוב, שלונק, מה שלומך? זה כואב לו, זה מת, אז כל השכונה מתאבלת. ההוא חי, יש חתונה, כולם הולכים. אז, אבל זה מה שהיה. זה היה יד ליד, לב אל לב. כל חג הערכנו, הרגשנו את החגים פה, התכוננו להם. עזבתי את ירושלים, מפני שירושלים שלי כבר איננה. אין. אני בא לכאן, בא לי לבכות. זה עצוב לי נורא, כי אינם. זה לא תאר. זה לא מה שאני גדלתי כאן, תראי. דלתות נעולות, אנשים סגורים. מה זה? זאת ירושלים? על זה התכוננו? כשעלינו על המסעיות וצעקנו מדינה עברית, האם על זה? אם הייתי יודע, הייתי יורד מהמסעית ולא הייתי צועק. אבא מספר שאת המים הם שאבו מהבור בחצר.
חלב הביאו מהעז של השכן. את המשחקים והצעצועים הם המציאו. ובתוך כל העוני והחוסר הזה, את השמחה הם שאבו אחד מהשני.